איתנו עכשיו חבר הכנסת משה סעדה, הליכוד, שלום. שלום. אתה יוצא מדיון סוער בוועדת החוקה, ראינו מתקפה על הפרקליטות סביב פרשיית רצח מחבלי הנוח'בה. זה לא מתקפה, כולנו ראינו, הציבור נחשף לשקרים של פרקליט המדינה, מגיע פרקליט המדינה, בתיק שהוא מודע שהוא כשל, שהוא רדף אחרי שני לוחמים, הוא מגיע לוועדה ולשאלתי הוא משקר ואומר שבית משפט קובע שיש חשד סביר לעצור אותם. תבינו, עצרו אותם באזיקים ידיים רגליים. ולצערי נאלצתי להקריא לו מהפרוטוקול ולהגיד לו בית משפט קובע, בית משפט שלום והמחוזי שאין חשד סביר, שאין תשתית עובדתית, זה אירוע שלא קרה מעולם, שפרקליט המדינה הולך לאחת מעצר ובית משפט שלום, מחוזי, עליון, הם רצו להגיע לעליון, לא הגיעו בסוף, קובע שאין חשד סביר. עכשיו לא רק בזה, ובנוסף הוא טען שאת ההחלטה להגיש ערר למחוזי זו החלטה לא שלו, של המשטרה, וגם בעניין הזה התחתי בו שהוא משקר, כי בדקתי מול המשטרה והמשטרה אמרה, זה לא אנחנו קיבלנו את ההחלטה. תבינו, לצערי אני אומר, זה מלמד איפה הפרקליטות. הפרקליטות בתקופת עמית אייסמן סטטה במסלולה. במקום לרדוף את הנוחבות, עד היום, 289 יום, לא הגישו אפילו כתב אישום אחד, הם רודפים את אותם לוחמים גיבורים שחירפו את הנפש, יצאו מהבתים בימים שרוב אזרחי ישראל התכנסו בתוך הממד ונלחמו כדי להגן על עצמנו. ואני אמרתי לפרקליט המדינה, לפני שהוא ברח מהדיון, אני מצפה ממך לקום, לבקש סליחה מהם ולשים את המפתחות. במקום זה, הוא מוציא איגרת לפרקליטות, וממי הוא מבקש סליחה? מהפרקליטים. ואתם יודעים איך הוא מכנה את אותו מחבל נוח'בה שבא לרצוח? שהחשודים שלנו הכו אדם כפות. זה הקשר ערכי, זה אובדן דרך של הפרקליטות היום, וזה עמית אייסמן. אני מצפה מהפרקליטות כולה לבקש ממנו להתפטר לאלתר. עונים לך שגם אתה, אם אתה היית עדיין שם בפרקליטות, גם אתה היית מתנהג כמוהם. הם יודעים שאני זה שטיפלתי ביום אוקטובר 2000 וסגרתי את כל התיקים למי שזוכר, ולשאלתי מומי ישיב, שאלתי אותו, מומי, היום בדיעבד, אתה היית עושה זה שוב? אמר לי, אני לא יודע. והתשובה האמיתית, לא. כי הם הבינו שפרקליט המדינה הוביל אותם למקום של כשל ערכי ומוסרי, אובדן דרך. ולכן הגיע הזמן שמישהו שישמור על השומרים. וזה כנראה בינתיים התפקיד שלנו כחבר כנסת. אבל מה שטוענים מכיוונו של פרקליט המדינה זה שלמרות כל הקושי וכל המורכבות, המתה שלא במקום, זה משהו שצריך לטפל בו משפטית. פרקליט המדינה לא מבין את עוצמת האירוע. אני רציתי לדמות לו, זה כמו יום של שואה, שאני אשים את אותו ניצול שואה שהרג את המפקד הנאצי. זה האירוע, זה אירוע קשה שמדינת ישראל לא חוותה מעולם, ואנשים האלו אפילו לא קיבלו צו גיוס, לא חייגן, אף אחד לא התקשר, עזבו את הבית, חירפו את נפשם, והאמת, גם לא פגעו כמעט באף אחד, לא פגעו באף אחד. זה עלילת דם מה שהייתה פה. ותבינו את האנשים הגיבורים האלו שבמקום אחר, ואמרתי את זה בוועדה על פרקליט המדינה, מעבר לבקשה צליחה, היו צריכים לקבל פרס, הוקרה על ההתנהלות שלהם. במדינת ישראל הם מוצאים את עצמם כבולים, ידיים ורגליים, שהפרקליטות מתעקשת שיש מסוכנות. תבינו, בית משפט שלום שם להם תמרור עצור. בית משפט מחוזי שם להם תמרור אדום, אומר, אין פה שום דבר. הם הולכים לדון האם להגיש ערר לעליון. אתם מבינים את הכשל, את האובדן דרך? סליחה שאני ניסר, כי זה כואב לי. אני ראיתי את האנשים האלו בוועדה, וזה כואב. טוב, ראש הממשלה יוצא לוושינגטון, ואתה ועוד חברי כנסת מהליכוד שולחים לו מכתב. עם סוג של עזרה. אנחנו במכתב אומרים לו, אנחנו מחזקים אותך ומחשקים אותך. ואתה אמרת שהדברים האלו נכתבו בדם. אתה יודע שמיליון תושבי עזה רוצים לחזור לרצוע, וזה לא מוסרי ולא ערכי, שהם יחזרו לביתם, ש105 אחים ואחיות שלנו יופקרו בעזה. עכשיו, גם אתה יודע שזה לא 33, אתה יודע שהרבה מהם לא חיים, לצערי הרב. ולכן לא לעסקה כושלת, אלא לעסקה אחת שכוללת את כולם, ולא להפקיר את 105 האחרים. חבר הכנסת משה סעדה, הליכוד, תודה רבה. תודה רבה לך.